טוב, שלום וברכה, אני פה ככה בנסיעה בצפון, עד הכנרת עם הילדים. אין זמן לצלם ככה דבר תורה, אז נגיד אותו בקצרה, ככה עם האווירה של הצפון. יש פסוק מאוד מיוחד בפרשה, מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם נראה את השם אלוקיך. שואלת הגמרא, יראת השם מילתא זוטראי, מה זה דבר קטן? יראת השם זה דבר עצום. רק מה השם דורש ממך, כי אם נראה את השם, זה דבר עצום יראת השם. איך נשיג אותו? ללא עבודה רבה. על זה כמובן יש אריכות במסילת ישרים, אבל נגיד מילה קטנה. הרב קוק במוסר אביך אומר סוד מאוד גדול ליראת השם גדולה. הוא אומר שיראת השם, אם אנחנו נחשוב שזה משהו שהוא מחוץ לנו, ניסע למרחקים כדי למצוא אותו, באמת זה דבר עצום, אי אפשר להשיג אותו. אבל אם אנחנו נבין שיראת השם זה הלב שלנו, זה בתוכנו, לא בשמיים היא, לא מעבר לים, זה בתוכנו, זה בליבנו. יראת השם היא נשמתנו, כל הנשמה שלנו היא תמיד מלאה ביראת השם, רק צריך לחשוף ולגלות את המבוע האדיר שיש בתוכנו. אז העבודה היא לא כלפי חוץ לחפש, העבודה היא כלפי פנים, למצוא את הנקודה הפנימית ולהוציא את יראת השם. מה השם לוקח דורש ממך? כי אם נראה את השם, כי אם לברר את הנקודה הפנימית האמיתית שלך, ואז אתה בוא תדבק בקדוש ברוך הוא לגמרי. אפשר לומר, להוסיף נקודה קטנה מהפרשת שבוע שעברה, שיש שם פסוק מאוד מפתיע, כתוב מי ייתן והיה לבבה אמיתי. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כאילו הלוואי שהלב שלהם יהיה איתי. מה זה הלוואי? הקדוש ברוך הוא, אתה בוחן כליות ולב, אתה קובע, מה זה מי ייתן? איך הקדוש ברוך הוא אומר משפט כזה, מי ייתן? המלבי מהיר הערה מדהימה, אומר הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. הקדוש ברוך הוא אומר בפסוק הזה, אני נותן לכם את הבחירה האם אתם יראי שמיים או לא, זה שלכם לגמרי. אבל תדעו, באמת באמת טמנתי את זה בתוככם. אני רק רוצה שתהיו קשובים פנימה, שתעשו עבודה פנימית. ככל שיותר נחפור פנימה, נעמוק פנימה מהו ליבנו, כמה ליבנו קרוב בקרבונו של עולם, ככה הדבר יצא לפועל. המשך ישר. יראת שמיים מלאה. שבת שלום.